ממש לאחרונה התחלף המנכ״ל הוותיק של החברה, מר יובל בארי. החליף אותו מנהל השיווק והמחירות של החברה, מר אייל טרייבר, שנכנס לתפקידו לפני כחודשיים. אירוע נוסף הוא ההודעה האחרונה של החברה על הקמת אתר ייצור נוסף בישראל, שאמור להגדיל את כושר הייצור בכ-60% ולתמוך בעצם בצמיחה המהירה שצפויה בשנים הבאות במוצרי החברה.